עם העלייה בגיל ישנה ירידה בכוח השרירים, דלדול עצם, ירידה במערכת החושית ואף עלולה להיות ירידה קוגניטיבית. המצב מדרדר עוד יותר כשהאדם נמצא בביתו, אינו נייד ואינו פעיל. פעילות גופנית יכולה לסייע לזקן, לשפר את תפקודו, לשמר את יכולותיו, לסייע בעליית המצב רוח ואפילו לשפר את התיאבון והשינה. איך אומרים? Use it or lose it. השתמש בו או תאבד אותו. יש לתרגל את היכולות שלנו, אחרת הן יאבדו. אבל מה עושים הזקן מוגבל פיזית, או מה עושים בימים אלה, כאשר ההמלצה לאוכלוסייה המבוגרת היא להישאר בבית? אל דאגה, יש לכך פתרון, פשוט עובדים עם מה שאפשר. אדם שאינו נייד יכול לעשות את התרגילים בישיבה על כיסא. אדם שיכול ללכת אך אינו יכול לצאת מהבית, יעשה את התרגילים במרחב הביתי. כאשר הזקן מתרגל, מומלץ לעמוד לידו, להשגיח, ואם אפשר אפילו להצטרף. ביצעו מגוון תרגילים לכל הגוף. תרגילי חיזוק ותרגילי מתיחות לפלג הגוף העליון, הידיים, כמו תרגילים עם גומיה שאפשר להחליף במגבת אימן, משקולות או בקבוקים מלאים במים. תרגיל ראשון נעשה עם הגומיה. נאחוז בגומיה ברוחב הכתפיים ורק נעלה ונוריד את הידיים מספר פעמים. מומלץ עם כל הרמת ידיים לקחת אוויר, לבצע שאיפה, ועם הורדת הידיים, נשיפה. תרגיל הבא, נשאיר את הידיים למעלה, ורק נמתח את הגומיה לצדדים. אנחנו מחזקים כרגע את הזרועות, את הכתפיים. כדאי מאוד להישאר בגב זקוף. מי שקשה לו יכול להישען על משענת הכיסא ולעשות בדיוק את אותם תרגילים. מצוין. תרגיל הבא, ניקח משקולת או בקבוק מים. ניקח את הבקבוק, נצמיד את הזרוע ורק נכפוף כפיפה אחת של המרפק ושוב. כפיפה ואישור. כפיפה ואישור. אנחנו כרגע מחזקים את השריר הדו-ראשי. שריר הזרוע הדו-ראשי, הבייספס. כל תרגיל שאנחנו עושים מומלץ מאוד וחשוב מאוד לעשות גם בצד השני. כפיפה ואישור. מצוין. תרגיל הבא, נאחוז בבקבוק בשתי הידיים, נרים את הזרועות ורק נכפוף מרפקים לאחור. אישור וכפיפה. חיזוק לשרירי הזרוע התלת ראשי. תרגילים נוספים חשובים לפלג הגוף התחתון. הם עוזרים לזקן להישאר נייד ועצמאי ככל שניתן. תרגיל פשוט ביותר הוא תרגיל בו פשוט מתרוממים מהכיסא ומתיישבים. אם יש צורך, ניתן להישען במשטח כלשהו, שולחן או כיסא נוסף. אנחנו רק מתרוממים ומתיישבים. מתרוממים ומתיישבים. אם התרגיל קשה מדי, ניתן להישמש גם ביריחיים או במשענות הכיסא. אישור וכפיפה. מעין סקווט. אישור וכפיפה. תרגיל הבא, נאחוז את הידיים בצד החיצוני של היריחיים, נלחץ עם הידיים פנימה את היריחיים והיריחיים ילחצו החוצה את הידיים. תרגיל כזה מחזק לנו את השרירים החיצוניים של הירך, שרירים המרחיקים. מצוין. כדי למנוע נפילות, מאוד מומלץ לעשות תרגילים ספציפיים לשיווי משקל. תרגילים, אם אפשר, בעמידה. פשוט עמידה ברגליים סגורות ככל הניתן, ורק לשהות מספר שניות במנח הזה. אם יש צורך, כמובן אנחנו נעזרים בכיסא או שולחן או כל משטח אחר. תרגיל הבא, נעלה על קצות האצבעות ונרד מספר פעמים. במידה שאפשר, ניתן לעזוב את הכיסא. אם אין יכולת, אנחנו ממשיכים בתמיכה. תרגיל הבא, הרמת רגל אחת ושהייה פה מספר שניות. אותו דבר לצד השני, חשוב לשמור על סימטריה ואיזון בין הצדדים. מי שאינו יכול לעשות תרגילים בעמידה, מבצע תרגילים בישיבה. תרגיל שיכול לעזור בשיווי משקל בישיבה, נרים את שתי הידיים לצדדים וננסה לרדת בכפיפה צידית הצידה. תנועה של הגב, צד ימין ושמאל.
מי שהרמת הידיים קשה לו, משאיר את הידיים בצידי הגוף ועושה בדיוק את אותה תנועה. כפיפה הצידה, צד אחד וצד שני. מצוין. תרגילים חשובים נוספים הם תרגילים שמשתפים את המערכת האירובית. חשובים לצעירים בדיוק כמו לזקנים. אנחנו מפעילים את מערכת הלב ריאה, ומחקרים רבים הראו שיש להם אף השפעה על המוח שלנו, מערכת העצבים המרכזית. תרגיל כזה אפשר לבצע אפילו בישיבה. הליכה, ואנחנו מנסים להגביר את הקצב תוך כדי. ניתן לשלב תנועה של הידיים והרגליים יחד. לא לשכוח לנשום. מצוין. אחרי שביצענו תרגילי חיזוק, כדי לשמור על שריר באורך תקין, מאוד מומלץ לעשות תרגילי מתיחות. נעשה תחילה מתיחה אל הרגליים, ניישר את הרגל ונחפוף קדימה כמה שאפשר. ואותו דבר גם אל הצד השני, רגל ישרה וכפיפה מטה. אנחנו מותחים את השריר האחורי של הירך. יפה. נעשה מתיחה אל, לעמוד השדרה, לשרירי עמוד השדרה שעוטפים אותו. נעשה סיבוב אל הכיסא, אל המשענת של הכיסא. וחזרה. מספר חזרות לאותו צד, נשיפה תוך כדי תנועה. ואותו דבר אל הצד השני. הכי כיף לסיים בתרגילי נשימה. בואו נעצום את העיניים, ניקח אוויר, נרים את הידיים תוך כדי שאיפה, ונוציא אוויר תוך כדי הורדת הידיים. נעשה זאת שוב, שאיפה עם הרמת הידיים, ונשיפה תוך כדי הורדת הידיים. חשוב לתרגל באופן יומיומי, ולעשות מספר חזרות, וחשוב ביותר להתחיל בהדרגה. בתקווה שנחזור במהרה לשגרה, תרגילים נוספים ניתן לראות בסרטון כאשר בתנועה. בהצלחה!